אז השעה 4, שלום לכולכם. לי קוראים עמית, למי שמצטרף אלינו עכשיו אה, שלא היה בשיעורים הקודמים. בואו תשכבו על הגב ותפשטו את הידיים ואת הרגליים, וקחו לכם רגע פשוט לראות איך מונחים על הרצפה, איך מרגישים את הגוף מונח כרגע, את כובד האיברים, תחושת הכובד של הידיים, תחושת הכובד של הרגליים, תחושת הכובד של הראש, המקומות שפוגשים את הרצפה לאורך הגב, איך חשים כרגע את המרחב של הנשימה בגוף. ובואו תעמידו את שתי הרגליים ותפרסו את שתי הידיים איפשהו למעלה על הרצפה משני צידי הראש. עכשיו למעלה זה למעלה בקירוב, זאת אומרת תעשו ככה שיהיה לכם נוח בזרועות, בכתפיים, יכול להיות שזה לא ממש צמוד לראש אלא באיזשהו אלכסון נוח. יכול להיות שזה שונה בין יד ימין ליד שמאל, אולי יד אחת יכולה להיות יותר למעלה, יד שנייה פחות. תשימו לב שזה יהיה מקום שנוח למרפקים, גם כן להיות שוכבים כמה שאפשר. ולאט לאט תנו לשתי הרגליים להתחיל לדחוף בעדינות את הרצפה ובחזרה. ובכלל לא להתאמץ לעשות תנועה גדולה. זה לא צריך להרים את האגן באוויר כרגע, זה רק אולי גורם לו להתגלגל קצת לכיוון למעלה וחזרה. ממש לעשות משהו כזה שהייתם יכולים להמשיך איתו בלי חשבון, בלי להתעייף מזה. פשוט תשימו לב לכל השינויים שחלים באותו זמן, בהישענות מאחורי הגב, מאחורי השכמות, מאחורי הצוואר, מאחורי הראש. כן, בזמן שכפות הרגליים דוחפות את הרצפה, מגדילות את הלחץ שלהן כנגד הרצפה, כל מיני דברים מתרחשים. יכול להיות שתבחינו שיש רגל אחת שדוחפת את הרצפה יותר חזק מאשר הרגל השנייה, יותר ברור. אוקיי, ותשאירו את הרגליים ככה עומדות, ולאט לאט תאפשרו לראש להתגלגל קצת לימין וקצת לשמאל, בכלל בלי להשתדל שזה יגיע רחוק, אלא פשוט לתת לראש להיות מאוד כבד, מאוד נינוח, ומתוך הנינוחות שלו בודקים את האפשרות שהאם הוא מוכן להתגלגל קצת לפה, קצת לפה. אולי תגלו שיש צד אחד שאליו הראש מתגלגל יותר קל מאשר אל הצד השני. לאט לאט תאפשרו לברכיים לשקוע אולי פעם לימין ופעם לשמאל, בצורה כזאת שזה יעזור לראש אולי להתגלגל יותר קל או יותר רחוק. ותבדקו האם יש לכם נטייה שהברכיים ילכו עם כיוון תנועת הראש, או דווקא הפוך מכיוון תנועת הראש. זה פשוט ללכת עם הדבר שמרגישים כרגע שיוצא בצורה טבעית. וככה מפעם לפעם אולי הגב פוגש את הרצפה בעוד ועוד מקומות שם. כן. עכשיו תחזירו את הראש ואת הרגליים לאמצע ככה, ותגלגלו את הראש רק לימין,
ולהשאיר אותו מונח על האוזן הימנית או על הלחי הימנית, ככה. ובמצב הזה, לאט לאט להמשיך לדחוף את הרצפה עם כפות הרגליים ובחזרה. יכול להיות שמרגישים צורך מתישהו לתקן את האופן שכפות הרגליים מונחות, כדי שהדחיפה תהיה יותר מוצלחת. כמובן, הם מוזמנים לעשות איזה תיקונים שנחוץ. אם מרגישים שהידיים התעייפו לכם מלהיות מונחות למעלה, אפשר להחזיר אותן רגע למטה ולעשות כמה תנועות ככה, ואז אולי להחזיר אותן למעלה. ויכול להיות שאחרי כמה תנועות תוכלו להניח את הראש במקום עוד קצת יותר עמוק אולי על האוזן הימנית או על הלחי הימנית. כן? ופשוט תשימו לב מה זה נותן, כן? ככה שהראש מונח על הצד. האם האגן מתגלגל ככה אחרת מקודם? איך התנועה כרגע עוברת לאורך עמוד השדרה? יכול להיות שהמנח הלא סימטרי הזה של הראש מאפשר להשחיל את התנועה ככה דרך עמוד השדרה בצורה קצת יותר ספציפית ממה שהיה במצב הראשוני. זאת אומרת, לעבור דרך מקומות שאולי התנועה דילגה עליהם בהתחלה. תבדקו מה חשים, אולי חשים משהו אחר ממה שאני מתאר. אוקיי, בואו תעזבו את זה, תחזירו את הראש חזרה לאמצע, תורידו את הידיים ואת הרגליים. וככה תגלגלו בעדינות את הראש פעם לימין ופעם לשמאל. תראו אם יש איזשהו הבדל כרגע בין הגלגול לצד אחד והגלגול לצד השני. בואו תעמידו שוב את שתי הרגליים. ותחזירו את הידיים להיות מונחות למעלה ככה על הרצפה. ולגלגל את הראש לשמאל. להניח אותו ככה על האוזן השמאלית או על הלחי השמאלית. ובמצב הזה לחזור לדחוף עם כפות הרגליים את הרצפה וחזרה. לאפשר לאגן להתגלגל למעלה בכל פעם. שוב, אל תתאמצו להרים את האגן באוויר. יכול להיות שבשלב מסוים משהו בתנועה יבשיל להגיע למקום כזה שיהיה נוח לאגן להתרומם. יכול להיות שבשלב ראשון זה עוד לא באמת רוצה להתרומם, אלא רק מתגלגל קצת למעלה. זאת אומרת, אם זה מגיע למצב שמתרומם, שיתרומם מעצמו, לא מתוך איזו השתדלות להרים אותו באוויר. רק במידה שזה מרגיש שזה כאילו קרה מעצמו בלי שאפילו התכוונתם. אם כן, אז בשמחה. כל עוד זה מרגיש שהיה צריך להפעיל איזה מאמץ בשביל שיתרומם, אז תאפשרו לו רק להתגלגל מאוד עזוב, בלי שום השתדלות. אולי תראו אם אפשר לשים את הראש במקום עוד יותר עמוק על האוזן השמאלית או על הלחי השמאלית, ולהמשיך ככה. ובעיקר תראו איך להשחיל את התנועה הזאת לאורך עמוד השדרה בדרך אל הראש. איך זה עובר דרך החזה, בחוליות שבין השכמות, איך זה עובר בחוליות שנמצאות באמצע הגב. זאת אומרת, מה צריך לעזוב אולי בכל מיני מקומות, בבטן, בנשימה, בשביל שהתנועה לא תדלג שם על שום חוליה בדרך. אז תראו שאולי פתאום האגן נמצא דרך להתרומם הרבה יותר בקלות באיזשהו שלב. אוקיי, בואו תעזבו את זה, תחזירו את הראש חזרה לאמצע, תפשטו את הידיים ואת הרגליים.
ושוב, להעמיד את שתי הרגליים, לחזור לשים את הידיים ככה איפשהו למעלה על הרצפה משני צידי הראש, והפעם תניחו את השוק, בערך את אמצע השוק הימנית, על השפיץ של ברך שמאל. זאת אומרת שמה שמונח שם יהיה בחלק הבשרני שם של אחורי השוק, שריר התאומים, נניח על קו האמצע שבין התאום הימני והתאום השמאלי. במצב הזה, ככה תנו לרגע לברכיים לשקוע קצת לימין וקצת לשמאל. ותראו באותו זמן אם הייתם רוצים לגלגל את הראש עם כיוון הברכיים או דווקא הפוך מכיוון הברכיים. מה מרגיש יותר מזמין? כמובן שתוך כדי זה אפשר יהיה לחוש כל מיני שינויים בהישענות על השכמות. אולי תנסו דווקא את התנועה שהיא מנוגדת בין הראש ובין הברכיים. תראו איך המשקולת של הרגליים והמשקולת של הראש מאזנות שם אחת את השנייה. יופי, ועכשיו תישארו באמצע ותנסו ככה במצב הזה שכף רגל ימין תתחיל לדחוף בעדינות את הרצפה ובחזרה. זאת אומרת, תנועה דומה מאוד למה שעשינו קודם, רק רגל אחת פוגשת עכשיו את הרצפה. זה אולי מגלגל את כל האגן קצת למעלה. יופי, ועכשיו תגלגלו את הראש לימין. סליחה, אני עושה מראה שלכם, אבל אני התבלבלתי. אז אני כבר בעצם לא במראה שלכם, לא משנה, אל תסתכלו עליי. אז תגלגלו את הראש לימין, רגל ימין ממשיכה לדחוף את הרצפה, ורק תראו איך זה הולך עכשיו. אוקיי, תעזבו את זה לרגע, אני התבלבלתי קצת בצדדים, תכף נתחיל את כל זה מחדש. אוקיי, תעמידו את שתי הרגליים שוב, תסדרו את שוק שמאל שלכם על השפיץ של ברך ימין. תחפשו מקום נוח שזה יהיה מסודר ככה על השפיץ של הברך. ותחזרו לאט לאט לדחוף ככה עם הרגל את הרצפה. תסדרו שוב את שתי הידיים למעלה משני צידי הראש, ותנו לברכיים לרגע שוב לשקוע פעם לימין ופעם לשמאל, ולאט לאט לתת לראש להתגלגל הפוך מכיוון הברכיים.
אז אנחנו כרגע עם ברך, עם שוק שמאל על השפיץ של ברך ימין. ותישארו באמצע, תגלגלו את הראש רק לכיוון ימין, להניח אותו על האוזן הימנית ככה, ולאט לאט להמשיך לדחוף עם כף רגל ימין את הרצפה. לאט לאט לנסות לראות איך הדחיפה הזאת יכולה לגרום לאגן להתגלגל קצת למעלה. יכול להיות שבשלב מסוים תוכלו להגיע למצב שהאגן יתרומם באוויר, ולאט לאט ההישענות תטפס לכיוון החוליות שבין השכמות, ולאט לאט לחזור בחזרה. יכול להיות שברגע הראשון ההתרוממות של האגן במצב הזה היא לא לגמרי חלקה, אולי תרגישו שזה מדלג שם על איזה שהן חוליות בדרך. אז אפשר לבחור לפי מה שנוח, האם להישאר אולי בטווח קטן בהתחלה של התנועה, לא להגיע עדיין למצב שהאגן מתרומם, או להחליט שדווקא עושים תנועה גדולה, אפילו שהיא עוד אולי לא באיכות הכי חלקה שאפשר, ואולי לאט לאט האיכות תשתפר מפעם לפעם. אפשר לעשות ככה ואפשר לעשות ככה. עד שאולי בסופו של דבר זה ימצא דרך להתגלגל למעלה ולהתרומם באוויר בלי לדלג על שום חוליה. אוקיי, בואו תחזירו את הראש בחזרה לאמצע ותורידו את הידיים ואת הרגליים. עכשיו, תחזירו את הרגליים לעמוד ועדיין לסדר אותן בדיוק באותה צורה. זאת אומרת ששוק שמאל תהיה מונחת על השפיץ של ברך ימין. הפעם בואו תחבקו את השכמות ותשימו לב איזה יד באה מלמעלה ואיזה יד באה מלמטה. מה שיצא לכם בצורה טבעית. במצב הזה לאט לאט תנו לידיים לגלגל את השכמות קצת לימין וקצת לשמאל. תישארו עם הידיים פשוט מחבוקות פה את השכמות, ולאט לאט תנו לברכיים במצב הזה לשקוע קצת לימין וקצת לשמאל, באותו זמן תנו לראש להתגלגל, אולי עם כיוון השכמות, אולי הפוך מכיוון השכמות, מה שמעניין אתכם כרגע. מה שמרגישים שהראש מעצמו אולי ירצה לעשות. את השכמות דווקא תשאירו כמו שהן כרגע, שלא יתגלגלו. ועכשיו תישארו עם הברכיים ועם הראש באמצע. תנו לראש להיות מגולגל שוב ימינה, מונח על האוזן או על הלחי, איך שנוח. להמשיך במצב הזה בעדינות, לגלגל את השכמות טיפה טיפה לימין וטיפה לשמאל. לא חשוב כמה התנועה קטנה, רק תעשו שיהיה לכם נוח. זאת אומרת, לא לסחוב את זה בכוח, אלא הידיים רק רומזות לשכמות להתגלגל. שום דבר שיציק לכם בצוואר או בכל מקום אחר, רק מין דבר קטן כזה
מלמד את החוליות שבין השכמות ואת החוליות שמתחת לשכמות איך להסתדר שם. עכשיו תישארו פה עם הידיים מחבקות את השכמות והראש מונח ככה על הצד הימני שלו, ושוב תנו לרגל ימין לדחוף את הרצפה בצורה כזאת שזה ירים את האגן, יגלגל את האגן או ירים את האגן קצת באוויר לכיוון הראש ובחזרה. תבחרו בעצמכם, האם הראש נוח שיהיה מונח ממש על הצד או רק בצורה חלקית. תראו שבמצב הזה אולי הגב נעשה יותר אקטיבי באופן שההישענות עוברת שם לאורכו מלמעלה למטה ומלמטה למעלה ובחזרה. יופי, ובואו תעזבו את זה, תחזירו את הראש חזרה לאמצע, תפשטו את הידיים ואת הרגליים ותנוחו. ככה תראו אם מפעם לפעם משהו משתנה באופן שהגב פוגש את הרצפה. איך השכמות מונחות, איך זה מונח כרגע בשקע של הגב התחתון, בגב האמצעי, מאחורי השרעפת. איפה מרגישים שמשהו ככה השתנה? בואו תעמידו שוב את שתי הרגליים ותסדרו את הידיים שוב למעלה איפשהו משני צידי הראש. תסדרו הפעם את השוק הימנית על השפיץ של ברך שמאל. ולאט לאט לחזור לדחוף בעדינות את הרצפה עם כף הרגל השמאלית. תגלגלו את הראש לשמאל, תשאירו אותו מונח ככה באיזשהו מקום נוח על האוזן או על הלחי, ותמשיכו ככה לאט לאט לדחוף עם הרגל השמאלית את הרצפה. עד שאולי תרגישו שהאגן יכול למצוא דרך להתרומם בשלב מסוים. זאת אומרת שההישענות תעלה ככה חוליה חוליה לכיוון החוליות שבין השכמות או החוליות שמתחת לשכמות. ובחזרה. המשקולת של רגל ימין באותו זמן שמונחת על הברך השמאלית, תראו שהיא עוזרת לייצב משהו בקרסול שמאל שם, ככה שכף הרגל אולי דוחפת ככה את הרצפה בצורה יותר מוצלחת מפעם לפעם. יופי, ותורידו את הידיים ואת הרגליים למטה. תחזירו את הראש בחזרה לאמצע. שוב תעמידו את שתי הרגליים. תחזרו להניח את השוק הימנית, את אמצע השוק הימנית על השפיץ של ברך שמאל. לחפש מקום כזה שמרגיש לכם משמעותי, כך שתוך כדי זה השריר התאומים שם, מאחורה אפשר להגיד שהוא מקבל איזשהו מסאז' מהשפיץ של ברך שמאל. ותחבקו את השכמות עכשיו באופן ההפוך ממה שעשיתם קודם. היד שקודם הגיעה מלמעלה שתבוא עכשיו מלמטה.
אפשר לחבק עמוק, אפשר לחבק לא עמוק, כמה שתרצו. ופשוט תנו לידיים לגלגל את השכמות פעם לימין ופעם לשמאל. דווקא תעשו תנועה מאוד עדינה, לא לנסות לסחוב את זה בכוח. יכול להיות שאפילו מעניין לבדוק מין תנועה כזאת שבית החזה מגלגל את הידיים לזוז ככה קצת ימינה ושמאלה. זאת אומרת שהידיים פשוט מחבקות את השכמות, אבל בעצם לא עושות שום דבר מיוחד, אלא רק משהו שקורה במרכז החזה גורם לו להתגלגל, כן? פעם לכיוון השכמה הימנית יותר, פעם לכיוון השכמה השמאלית. עכשיו תישארו עם הידיים ככה מחבקות ותנו לברכיים לשקוע פעם לפה ופעם לפה, והראש אולי ירצה ללכת הפוך מכיוון הברכיים, אולי ירצה ללכת עם כיוון הברכיים, מה שיוצא. יכול להיות שזה די מעניין במצב הזה להקשיב לנשימה, בצלעות התחתונות, ככה בכל נקודה ונקודה שם אפשר בדרך לחכות רגע ולראות איך הנשימה מתאקלמת עם כל השינויים והסחיטות שמתרחשות שם בבית החזה. עכשיו תישארו עם הברכיים ועם הראש באמצע, תגלגלו את הראש לשמאל, תניחו אותו על האוזן השמאלית או על הלחי השמאלית, ובמצב הזה לדחוף את הרצפה עם כף הרגל השמאלית ובחזרה, לאט לאט לראות אם אפשר למצוא דרך שהדחיפה הזאת תוכל להרים את האגן, או קודם כל לגלגל את האגן, ואז אולי שימשיך ויתרומם, וההישענות עולה לכיוון החוליות שבין השכמות, ולאט לאט חוזרת. אוקיי. ותחזרו חזרה לאמצע, תפשטו את הידיים ואת הרגליים, וקחו לכם רגע לראות עוד מה השתנה אולי באופן שהגוף מונח על הרצפה. האם משהו מתחת לגב התחתון נעשה עוד יותר דבוק לרצפה באיזשהו אופן. בואו להתגלגל עכשיו לרגע קצר לשכב על הבטן. ותניחו את הראש על איזה לחי שרוצים. לא חשוב על איזה לחי. תיישרו את הרגליים למקום נוח, ככה רק, רגע אני אסדר את המיקרופון, פשוט, רגע, פשוט לראות ככה איך הגוף מונח כרגע על הרצפה, מתחת לבטן, מתחת לשרעפת, מתחת לירכיים, ובמצב הזה תעמידו את שתי הידיים משני צידי הצלעות, משני צידי החזה, כך שהמרפקים ניצבים מעל הכפות, ולאט לאט פשוט להרים פעם את כף רגל ימין לכיוון התקרה, ולאט לאט בחזרה, ופעם את ברך שמאל.
פשוט תקשיבו בתנועה הזאת לכל מה שמשתנה במנח של החזה ושל הבטן על הרצפה. תרימו עכשיו את שתי הרגליים לכיוון התקרה, ותשימו לב במצב הזה לאופן שזה מונח מתחת לירכיים, באזור שבין הירכיים ובין האגן ומתחת לאגן. האם מרגישים שיש פה רווח בין האגן ובין הרצפה, או שזה מרגיש שוכב? ככה לאט לאט תאפשרו לברכיים, לשוקיים, לשקוע קצת לימין וקצת לשמאל, בצורה הנינוחה ביותר שאפשר, זאת אומרת ממש מתוך הכובד של השוקיים, וככה בתוך כדי התנועה הזאת לשים לב לתחושה של המגע בין הירכיים ובין הרצפה, בעיקר בחלק העליון של הירכיים שממש בחיבור שלהן עם האגן, כל האזור שבין הירכיים ובין הבטן התחתונה. כמה זה יכול לאט לאט להימרח אל הרצפה, אוקיי. ותורידו רגע את הרגליים למטה. עכשיו שוב במצב הזה תרימו את שתי הברכיים, את שתי כפות הרגליים לכיוון התקרה, ולאט לאט להרים בעדינות את הראש, להביט קדימה לכיוון הקיר שממולכם, ולהחזיר עדיין את אותה לחי אל הרצפה. ופשוט תשימו לב, אם בכל פעם כשהראש מתרומם ככה, משהו פה בין הבטן התחתונה ובין הירכיים נלחץ אל תוך הרצפה, כאילו מפרקי הירך ממש נדחפים כנגד הרצפה, ולחזור. ותראו אם ההישענות הזאת או ההשתתחות הזאת של כל האזור שמתחת לאגן עוזר לראש להתרומם יותר ויותר קל אולי. ובפעם הבאה אחרי שהרמתם את הראש תהפכו אותו אל הלחי השנייה. ושוב במצב הזה פשוט להרים פעם את כף רגל ימין ופעם את כף רגל שמאל. תשימו לב שוב לנשימה באזור של השרעפת. לאפשר לאזורים האלה להימרח אל הרצפה, כן? מתחת לשרעפת, בבטן התחתונה. להרים את שתי כפות הרגליים לכיוון התקרה, ולאט לאט לאפשר להן במצב הזה לשקוע קצת לימין וקצת לשמאל. ושוב, בעיקר תראו איך אפשר להשכיב מפעם לפעם את האזור הזה שמתחת לירכיים עוד יותר טוב. אולי אפילו אפשר לשים פה רגע את הידיים ברווחים האלה שמתחת בחיבור שבין הירכיים ובין האגן, וככה כאילו למלא את הרווח הזה עם הידיים עד שמשהו פה ילמד לעזוב. אני מחזיק את הראש באוויר רק בגלל המיקרופון, אבל תניחו אותו ככה על הלחי בצורה נוחה. אוקיי, ולעזוב את זה רגע, לנוח.
ושוב, ככה, תעמידו את שתי הידיים משני צידי בית החזה, תרימו את שתי כפות הרגליים לכיוון התקרה, ובמצב הזה לאט לאט להרים את הראש להביט קדימה, ובאותו זמן תשימו לב איך זה נלחץ מתחת לירכיים לכיוון הרצפה, מתחת לבטן, ובחזרה. אפשר אולי להישאר עכשיו עם הראש לכיוון מביט קדימה, וככה לתת לשוקיים לשקוע קצת לימין וקצת לשמאל. יופי, ותתגלגלו בחזרה לשכב על הגב. אז קחו שוב רגע פשוט לראות איך מונחים על הרצפה. איך נושמים אחרי כל מה שעשינו עד עכשיו. אפשר לגלגל בעדינות את הראש, קצת לימין, קצת לשמאל. בואו תעמידו שוב את שתי הרגליים. תבדקו לרגע את השקיעה של הברכיים קצת ימינה ושמאלה, וככה תראו אם יש בזה איזשהן תחושות חדשות אולי, לעומת מה שהיה בהתחלה. מבחינת היכולת של האגן ושל הגב התחתון להישאר עוד יותר ככה שכובים על הרצפה תוך כדי, והבהירות שיש כרגע במפרקי הירך. תשאירו את הרגליים באמצע. בואו תסדרו את השוק הימנית, את אחורי השוק הימנית, על השפיץ של ברך שמאל. ובמצב הזה תניחו את שתי הידיים שלובות באצבעות מתחת לראש. תנו לרגע לברכיים במצב הזה לשקוע קצת לימין וקצת לשמאל. להישאר באמצע ולאט לאט לדחוף שוב עם כף רגל שמאל את הרצפה, כמו שעשינו בהתחלה. רק תראו איך זה הולך עכשיו. האם יותר קל לאגן להתגלגל למעלה ואולי להתרומם באוויר? תשאירו את האגן במנוחה על הרצפה, ותכוונו את המרפקים קדימה. במצב הזה אולי לרגע פשוט לשקוע עם הברכיים קצת לימין וקצת לשמאל, ולתת גם לראש יחד עם שני המרפקים להתגלגל טיפה לפה וטיפה לפה. וככה לראות איך זה נשען בחוליות שבין השכמות, בחוליות שקצת מתחת לשכמות. לחפש את הזוויות של התנועה שבאמת משעינות שם את מה שמחפשים שישען. תישארו באמצע עם המרפקים ממש מכוונים קדימה, ולאט לאט בזמן שכף רגל שמאל דוחפת שוב את הרצפה, תנו גם לידיים להרים את הראש קדימה. זאת אומרת שזה מרים את הראש ואת האגן באוויר עד שמגיעים להישען ממש על איזושהי חוליה או שתיים באמצע הגב, ולאט לאט לחזור בחזרה.
יופי. בואו תעזבו את זה רגע, תפשטו את הידיים ואת הרגליים. שוב, להעמיד את שתי הרגליים ולסדר הפעם את שוק שמאל, את אחורי שוק שמאל על השפיץ של ברך ימין. תחפשו מקום שמרגיש לכם שם מעניין, במובן הזה שאיזשהו מקום שם מאחורי השוק שמחפש להרגיש את המגע של הברך כנגדו, כאילו שיעשה לו מסאז' שם. יכול להיות שמפעם לפעם זה מקום קצת אחר. שימו שוב את שתי הידיים שלובות באצבעות מתחת לראש. להטות לאט לאט את הברכיים קצת לימין, קצת לשמאל. ותכוונו, פשוט תדחפו עם כף רגל ימין את הרצפה, ואולי תוכלו להרים את האגן ככה באוויר, או קודם כל רק לגלגל אותו, ואחר כך אולי יתרומם. ותכוונו את המרפקים קדימה. תמשיכו לשקוע עם הברכיים רגע טיפה לימין, טיפה לשמאל, לתת גם לראש והמרפקים להתגלגל יחד עם כיוון הברכיים, קצת לפה וקצת לפה. ואז להישאר באמצע, ובזמן שכף רגל ימין דוחפת את הרצפה, תנו גם לידיים להרים את הראש קדימה, או להסתכל נניח לכיוון הירכיים. הראש והאגן מתרוממים באותו זמן, ולאט לאט חוזרים אל הרצפה. תחפשו דרך כזאת שזה לא יהיה מציק לצוואר, שהגוף ירגיש כל הזמן עדיין נתמך. בסך הכל, מה שמונח עכשיו על הרצפה זה רק כף רגל ימין, וזה שתי חוליות באמצע הגב, בקצה של התנועה. אז לאט לאט עוד מקומות חוזרים בחזרה להישען. אוקיי, תעזבו את זה לרגע. תפשטו את הידיים ואת הרגליים. תעמידו שוב את שתי הרגליים ותחזרו לסדר את אחורי שוק שמאל, את אחורי שוק ימין על השפיץ של ברך שמאל. ומכאן תביאו את הסוליה של כף רגל ימין לעמוד על החלק הקדמי של ירך שמאל. אם זה מסתדר לכם לעשות כזה דבר, ולאט לאט תנו לכף הרגל הימנית לדרוך ככה על השוק, לדרוך על הירך, כן, על הירך השמאלית, ככה שזה מבליט את הברך הימנית לאט לאט קדימה לכיוון התקרה, ולאט לאט תראו אם באותו זמן גם זה גורם בעצם גם לכף רגל שמאל לדחוף את הרצפה, וגורם לכל האגן להתרומם באוויר. אולי תרצו לשים את הידיים למעלה, וככה לאט לאט לראות איך שתי כפות הרגליים משתתפות בזה שהאגן יוכל להתרומם באוויר לכיוון החוליות שבין השכמות, ולאט לאט לאט לחזור חוליה אחרי חוליה. ולעזוב את זה רגע.
שוב, תעמידו את שתי הרגליים ונסו לסדר הפעם את כף רגל שמאל שתעמוד על החלק הקדמי של ירך ימין. אפשר אולי להתחיל מהמצב הקודם, שזה היה שוק על ברך, ולהחליק את זה ככה כמה פעמים הלוך וחזור, עד שתרגישו שפתאום אפשר יהיה להגיע למצב הזה. שימו שוב את הידיים אם בא לכם למעלה משני צידי הראש, ולאט לאט תנו לכף הרגל השמאלית לדרוך על הירך הימנית, כך שזה לאט לאט גורם לברך להתארך קדימה לכיוון התקרה, וגורם לכף הרגל הימנית לדחוף את הרצפה, עד שהאגן מתרומם לכיוון החוליות שבין השכמות, וחזרה. יופי. ותעזבו את זה רגע. דבר אחרון, תעמידו את שתי הרגליים. שימו שוב את הידיים איפשהו למעלה משני צידי הראש. ורק בעדינות לדחוף את הרצפה עם שתי כפות הרגליים, כמו שעשינו ממש בהתחלה, וחזרה, ויכול להיות שעכשיו לדחוף עם שתי הרגליים את הרצפה, זה נעשה ממש משחק ילדים. תראו אם אפשר להרים ככה את האגן די גבוה באוויר כרגע, להגיע ממש לכיוון השכמות, ולאט לאט לחזור חוליה אחרי חוליה. להרים לאט לאט שוב את האגן באוויר. להגיע ככה פחות או יותר לכיוון השכמות, ומשם תנו לזה להתגלגל, להישען פעם יותר לשכמה הימנית, ופעם יותר לשכמה השמאלית. אולי לעשות לאט לאט איזה שהם מעגלים קטנים, ככה, על החלק הזה שנמצא בין השכמות, ואז מעגלים בכיוון ההפוך. יופי. ולאט לאט לרדת חוליה, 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 עם האגן בחזרה אל הרצפה. קחו לכם רגע פשוט לראות איך מונחים אחרי כל מה שעשינו. איזה מנוחה יש לגב כרגע, איזה מנוחה יש לרגליים, לשכמות. ובואו לאט לאט להתגלגל דרך הצד ולקום לעמידה. בואו תעשו כמה צעדים בחדר ותראו אם משהו מרגיש לכם חדש באופן שהולכים, באופן שהאגן מסתדר כרגע בהליכה, באופן שחשים את מפרקי הירך מסתדרים. תודה רבה, שיהיה לכם המשך יום נעים.